אני לא יודעת אם היקום מחזיר לי על זה שאני כל הזמן צוחקת על האנדרואיד של שחף, אבל הפלאפון שלי, האייפון 14, אני לא יודעת אם זה שלי ספציפית או כל האייפונים 14, זה באמת הטלפון הנוראי ביותר שהיה לי בחיים. עכשיו, עזבו, האיכות באמת טובה. כל פעם גם שאני מצלמת משהו, אתם שואלים אותי איזה טלפון יש לך, האיכות וואו, האיכות באמת וואו. אבל ההתנהלות איתו זה סיוט. האחסון, אני קונה מלא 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 מקום אחסון, ולא משנה מה, תמיד אין מקום, תמיד בשביל לצלם משהו אחד, אני צריכה למחוק משהו אחר. זה דבר אחד. היום ספציפית, הוא החליט לעשות לי סוג של סנכון, יזום מעצמו, ומהבוקר אני בלי טלפון. אין לגשת, אין דרך לתקשר עם היקום, קבעתי דברים, אין לי דרך להודיע. סיוט. עכשיו, ברור לי שעם הפלאפון הזה ספציפית אני כבר לא יכולה להישאר. השאלה, אם לסמוך על ה-15, כמו ששמחתי ל-14 וקיבלתי, או לחזור לישנים. אני באמת שוקלת ללכת לקנות אייפון 13, שתדעו לכם שהוא בין המכשירים הטובים ביותר שהיו לי. אז נראה לי שאני פשוט אקנה את הישן. ומוסר ההשכל מהסטורי הזה, חבר'ה, שלא משנה מה, מה נותנים, זה, אל תקנו את האייפון 14, כי אתם תתחרטו על זה כל כך.